לך בחזרה. אתה מרים יותר מדי את החכה, חמוד. תרים. גוז'ו, תתרכז בדג שלך, אתה תשחרר אותו, אתה חייב שהחוט יהיה מתוח. יאללה חמוד. הופה! גוז'ו! אתה יודע מה הבאת פה? תסתכל עליו, הכוכב! הנה גם חיליק מביא אחד כזה. בואו נשאיר את הסרטון. בואו נה, איזה שרפידה יפה, תראה! איזה כבוד, גוז'ו! אוי, איזה נחמד זה היה פה פתאום. יופי, מה אתה רוצה? הופה! דור המשך. תפוס אותו. אתה יכול גם בפה לתפוס. חזק. מה אתה אומר לדג? בשביל שמדגים אנחנו משחררים. יפה. בוא לתפוס אותו מהפה. איפה? בפה, לא נעשו אותו נזק. יופי. עכשיו תכניס אותו למים. כל הכבוד. מת. הוא לא מת, תכף הוא ישחה. בוא נראה. הנה הוא שחה. ראית? ילד, תסתכל עליי. כל הכבוד.